שלום לכולם. ישנו נושא וסוגיה מאוד מאוד חשובה שאנחנו רגילים שהיא עולה לכותרות ולדיון ציבורי מדי פעם, לצערנו בעיקר בנסיבות והקשרים פוליטיים, אבל היא סוגיה חשובה שראוי לדון בה, להבין אותה, את משמעותה, והוא הנושא של ערך הלימוד תורה בעם ישראל. לימוד תורה לא רק כערך פרטי ואישי, שהיא חובה על כל יהודי ללמוד תורה, אלא כערך ציבורי, לאומי, שיש לה בעלת היקף ומשמעות לכלל האומה. ישנו אבל עוד נושא שקשור לזה, שעליו פחות מדברים, אבל כפי שנראה היום, הוא לא פחות חשוב, ואולי במובן מסוים התרומה שלו והחשיבות המכרעת שלו היא קריטית ונוגעת אפילו לעצם קיומנו כעם. ובמילים אחרות, אי אפשר לדבר על ערך לימוד התורה במנותק מערך של ללמד תורה. וכשמפרידים את הדברים ומשאירים את זה רק ערך של לימוד תורה בלי ללמד תורה, מאבדים חלק מאוד מאוד חשוב מהעניין הזה וההשפעה של התורה לעם ישראל, כפי שנראה. וזה מביא אותנו לתחילת פרשת השבוע, פרשת אמור, שפרשת השבוע, פרשת אמור, עוסקת בנושא של המצוות שנוגעות לכהנים. התורה מפרטת כמה וכמה מצוות ודינים והלכות שקשורות לכהנים באופן מיוחד, בעיקר סביב עבודת בית המקדש, והציווי הראשון שאיתו פותחת התורה זה האיסור של טומאה לכהנים, שאסור להם להיטמא למת. רק נדגיש ונאמר שהאיסור של טומאה הוא לאו דווקא נוגע לכהנים. בזמן בית המקדש איסור טומאה היה רלוונטי לכל יהודי. כל יהודי שהיה טמא, נוגע בטומאה כלשהי, ודאי שבטומאת מת, יש לו משמעות לכך שהוא חל עליו דיני טומאה וטהרה. אסור לו להיכנס לבית המקדש, הוא לא יכול, קורבן פסח למשל, יש עליו מגבלות מסוימות. אבל עדיין יש ציווי מיוחד לכהנים, בשונה מעם ישראל, שלא רק שיש עליהם, חלים עליהם דיני טומאה וטהרה, אלא גם כן שיש איסור מיוחד להיטמא למת. כלומר, ליהודי רגיל, אם הוא נטמא, חל עליו דיני טומאה וטהרה, אבל אין איסור להיטמא. מותר לו להיטמא אם הוא רוצה. כמובן, זה מגביל אותו שלא יוכל ללכת לבית המקדש וכו'. אבל אין לו עליו חובה להימנע מטומאה ולא החובה להיטהר. חוץ מ3 פעמים בשנה ברגלים, 3 הרגלים, אז יש מצווה על כל יהודי להיטהר ברגל. לעומת זאת, כהנים, הדין של טומאה וטהרה לא רק נוגע אליהם ומגביל אותם בכל דיני הכהונה שלהם, אלא גם כן יש איסור בפני עצמו לכהן להיטמא למת. אסור לו. כפי שהתורה אומרת, לנפש לא ייטמא בעמיו, כי אם לשארו הקרוב אליו. יש 7 קרובים שהתורה במיוחד התירה לכהן להיטמא אליהם, אבל כל השאר המתים יש חובה ואיסור לכהן להיטמא. כהן גדול, אפילו יותר מזה, גם ל7 הקרובים אסור לו, חוץ ממקרה אחד יוצא דופן, שזה נקרא מת מצווה, אחד שאין אף אחד שיתעסק איתו, אף אחד שיקבור אותו. אם יש מציאות כזאת שרק כהן, או אפילו כהן גדול, הוא היחיד שיכול להתעסק איתו, אז נדחת, האיסור של טומאה נדחת, והוא מצווה להתעסק איתו. אבל מעבר לזה, כהנים אסור להם להיטמא למתים. אגב, הדין הזה הוא בשונה משאר דיני הכהונה שכמעט ולא רלוונטיים להיום, כי בעיקר נוגעים לתקופת בית המקדש. הדין הזה של טומאת מת הוא גם נוגע להיום בכהנים. אנחנו פוסקים לפי הדעה שסוברת שאסור להוסיף טומאה על טומאה, ולכן גם היום כהנים שהם בחזקת טמאים מתים כמו כולם, עדיין יש עליהם איסור להוסיף טומאה על טומאתם, ולכן גם היום כהנים נזהרים לא ללכת לבית קברות, לא להימצא ביחד באוהל אחד, בחדר אחד עם מת, כידוע כל הפרטי הדינים לזה. אז כאמור, הציווי הזה של איסור טומאת מת, איתו התורה, פרשת השבוע פותחת, היא נאמרת אבל בצורה מאוד לא שגרתית. כפי שחז"ל כבר מציינים, מעירים על כך, שהתורה מצווה את משה רבינו לומר לכהנים, כתוב, ויאמר השם משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת להם, לנפש לא ייטמא בעמיו. יש פה כפילות לשון, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת להם. לכאורה היה מספיק להגיד, אמור אל הכהנים,
לנפש לא יטמע בעמיו. מה זה החזרה הזאת ואמרת להם? כאן למדו חז"ל במסכת יבמות, רש"י מציין את זה על המקום, שיש בעצם שני ציוויים בפסוק הזה. ציווי אחד מתייחס לכהנים עצמם, עליהם חלה הזרה וציווי להימנע ולא להיטמע למת. בנוסף לכך אומרת התורה, חוץ מאמור עליהם, שזה מתייחס לכהנים עצמם, התורה מוסיפה ואמרת להם, כאן יש ציווי נוסף. מה הציווי? אומרים חז"ל, באה התורה להזהיר גדולים על הקטנים. שהכהנים הגדולים מצווים לדאוג ולמנוע גם מהכהנים הקטנים, הילדים הקטנים, שגם הם לא יטמעו למת. כלומר, מעבר לדין הכללי של חינוך, שכולנו מכירים שנוגע לכולם, לכל התורה כולה, פה יש ציווי מיוחד, ספציפי, זה נאמר אומנם בעוד שתי מקומות, כפי שהגמרא מציינת במסכת יבמות, עוד שתי מקומות בנוגע לאיסור דם, בנוגע לאיסור שרצים. המקום השלישי הוא פה בנוגע לטומאת כהנים, שהתורה אומרת להזהיר גדולים על הקטנים, הכהנים הגדולים מצווים למנוע מהקטנים. וזה עצמו יש פה שני גישות בין המפרשים, בין הראשונים, מה באמת כולל הציווי הזה. יש דעה שאומרת שהציווי אומר רק שכהנים גדולים אסור להם לגרום לכהנים קטנים להיטמע, אבל אם כהן קטן נטמע מעצמו, אין חיוב על הגדול למנוע ממנו את זאת. לעומת זאת יש כאלה שלמדו שפה התורה כוללת גם כן לא רק לא לגרום לכהן קטן להיטמע, אלא גם למנוע ממנו. אם רואים כהן קטן נטמע, הגדול מצווה למנוע ממנו זאת. איך שלא יהיה כך או כך, זה הציווי של התורה. אנחנו יודעים שכל ציוויי התורה, כפי שמובא בספרים, בחסידות, כל ציוויי התורה הם נוגעים לכל יהודי. כלומר, למרות שבתורה עצמה אנחנו מוצאים מצוות שהן מתייחסות למצבים מסוימים, לאנשים מסוימים, ולא לכאורה נוגעים לכולם. עדיין, במובן רחב יותר ועמוק יותר, בכל מצווה, אפילו יותר ממצווה, כל פסוק, כל סיפור, כל פרט בתורה יש לו הוראה כלשון הזוהר, התורה מלשון הוראה, יש בו הוראה לכל יהודי. ולכן גם מצוות שמתייחסות לכהנים, אמנם במובנם הפשוט הם מתייחסים לכהנים ביולוגיים, אבל במובן הרחב יותר הם מתייחסים לכל יהודי. בפרט, בנושא הזה של כהנים, ודאי שזה קשור לכל יהודי, כי בעצם אנחנו יודעים שכל היהודים נקראים כהנים, כמו שהתורה, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו מערב קבלת התורה, אמר למשה רבינו למסור לעם ישראל את הפסוק, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כל עם ישראל נקראים במובן מסוים כהנים. הרי מה זה המושג כהנים? כהנים זה משרתי השם. אז כל יהודי הוא משרת השם. נכון שיש כאלה שנבחרו להיות משרתי השם באופן במובן ספציפי, להיות בבית המקדש, אבל כמובן שכל ההתייחסות של התורה לכהנים, משהו מזה נלמד גם אלינו, במילא. גם ההוראה הזאת של אמור ואמרת, יש בזה ציווי והוראה גם לכל יהודי שהוא צריך לנהוג באופן של אמור ואמרת. מה המשמעות שיש שאפשר ללמוד מזה לכל יהודי? אז פה, אם אנחנו ניקח את העניין של לימוד התורה, אז כתוב בספרים שהתורה בעצם למדת אותנו כאן, שכל יהודי תמיד יש עליו שני חלקים בעניין של לימוד תורה. ללמוד תורה וללמד תורה. ישר שאתה אמור, זה מתייחס למה שאתה לומד, ואמרת להעביר את זה הלאה. השבת זכינו התארח אצלנו אורח מאוד חשוב, הרב וולף, שהוא מרצה גדול ממלבורן, אוסטרליה, והוא סיפר לנו בשבת שהוא בתחילת השנים הראשונות שהוא קרב לחב"ד, הוא הגיע לרבי, נכנס ליחידות אצל הרבי. והרבי דרש ממנו שהוא ילמד סטודנטים, יהודים, למד אותם יהדות. ואשתו שהייתה ביחידות גם כן התנהגה כמו אישה יהודייה כשרה. יש עליה התפקיד של יהודייה כמו שכתוב בתורה, ועשה לו עזר כנגדו. אז היא ישר אמרה לרבי, רבי, מה אתה מבקש ממנו בכלל? מה שאתה מבקש ממנו בכלל לא יודע, הוא יודע משהו, לא יודע שום דבר, איך הוא יכול ללמד אחרים? הרבי חייך מאוד, הרבי אמר, אל תדאגי. א' הוא יודע, אז שילמד א', אחר כך ילמד ב', שילמד ב'. אנחנו יודעים שזו הגישה שהרבי הדגיש אותה כמה וכמה פעמים, שללמד תורה היא לא חובה שמוטלת רק על גדולי ישראל,
רבנים גדולים, כל יהודי יש עליו חובה ללמד את מה שהוא יודע, מה שהוא כבר למד ויודע, הוא צריך ללמד את זה לאחרים. יש פירוש מאוד מעניין על הפסוק באיוב, פסוק ידוע שאומר, אדם לעמל יולד. משמעות הפשוטה היא שאדם נועד, באנו לא בשביל פיקניק פה, באנו בו בשביל לעבוד. אבל יש פירוש מובא בספרי החסידות, מה זה עמל? לעמל יולד. לעמל זה ראשי תיבות ללמוד על מנת ללמד. המטרה של יהודי בלימוד התורה הוא לא רק ללמוד לעצמו, אלא ללמד לאחרים. וזה לא צריך להמתין לחכות עד שאתה תהיה גדול בתורה ותדע את כל התורה, רק אז תתחיל ללמד. אלא החובה מוטל כל ידי, איך שהוא לומד ויודע משהו, יש עליו חובה להעביר את זה הלאה. וזה מרומז גם כן במשנה, בפרקי אבות. יש פירוש מאוד מאוד מעניין של הספר מדרש שמואל. על הפסוק במשנה בפרקי אבות כתוב, אם למדת תורה הרבה, אל תחזק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. אומר המדרש שמואל, מביא את זה בשם עוד כמה ספרים זה מובא. מה הכוונה? פירוש הפשוט הוא, אם אתה לומד הרבה תורה, אל תחזיק טובה לעצמך, אל תרגיש גאווה, תישאר בענווה. הפירוש העמוק יותר זה, אם למדת תורה, הרבה או קצת, לא משנה, אל תחזיק את התורה הזאת שלמדת לעצמך, אל תשאיר את זה אצלך. תעביר את זה הלאה, כי לכך נוצרת. זה הסיבה שירדת על עולם בשביל ללמד אחרים, לא בשביל ללמוד לעצמך. כלומר שצריך לשנה לדין את זה. ערך לימוד התורה הוא לא ערך לימוד כשלעצמו, אם אתה לא משתמש בו גם להעביר את זה הלאה וללמד אותו. פה אנחנו באים לידי הבנה על נושא מאוד מאוד חשוב, ושממש נוגע לימים אלו שבו אנחנו נמצאים. וזה נושא לכאורה מאוד מאוד תמוה, מוקשה הבנה, מסתורי, איך שנקרא לזה. וזה הנושא של מיתת תלמידי רבי עקיבא. כולנו יודעים, אנחנו נמצאים בימי ספירת העומר, שבו אנחנו אבלים על 24,000 תלמידים שנפטרו ברבי עקיבא, כולם בפרק אחד בין פסח לעצרת, ובעקבות זה אנחנו מציינים את הימים האלה כימי אבל. והשאלה שכל המפרשים שואלים, מה קרה שם? איך זה קרה? 24,000 תלמידים מתו, מה הולך? וחז"ל כבר הסבירו את זה, נתנו לזה הסבר, שאמרו, משום שלא נהגו כבוד זה בזה. זה ההסבר הידוע. יש כמה הסברים נוספים שמובאים בחז"ל. וזה כמובן מעורר את השאלה הגדולה והידועה, מה קרה, איך יכול להיות. קודם כל, רבי עקיבא, תלמידי רבי עקיבא, הוא זה שלימד ואהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה. איך ייתכן שדווקא תלמידים שלו נכשלו בדבר שהוא קבע את זה כמוטו וכיסוד בכל התורה? וגם כן, איך זה קרה שהם לא ראו מה שקורה, איך זה הגיע למצב קטסטרופה כזאת גדולה, לכזה אירוע טרגי. יש לזה כמה וכמה הסברים. אחד ההסברים זה, אפשר להבין את זה ממדרש. יש מדרש שאומר ככה, שרבי עקיבא, אנחנו יודעים, אחרי שמתו כל 24,000 תלמידים, ירד אצל בדרום, רבותינו בדרום, ולימד את 5 התלמידים החדשים שהוא לימד אותם, שמהם קמה כל ונבנה מחדש כל עולם התורה, שזה רבי מאיר, רבי יוסי, רבי שמעון בר יוחאי כידוע תלמידו, ורבי אלעזר, ורבי יהודה. אז יש מדרש שאומר ככה, שרבי עקיבא בא ללמד אותם, אמר להם מפורש, אומר להם ככה, אני מזהיר אתכם, תלמידים הראשונים שמתו כולם, בגלל שלא התנהגו, עיניהם הייתה צרה בתורתם, ולכן הם מתו, ולכן אל תנהגו ככה. אומר המדרש שבעקבות ככה, מה שרבי עקיבא אמר להם, הם התמלא הארץ בתורה. מה הכוונה? משמעות הדברים הוא מכאן, אולי זה נותן לנו איזשהו מאיר ואור על התעלומה הזאת, מה באמת קרה, מה הסיבה שהם מתו. הם לא מתו לא רק שלא נהגו כבוד זה בזה באופן אישי, אלא היה בעיה אחרת. שהם לא לימדו תורה לאחרים. הם למדו תורה לעצמם.
הם למדו ביניהם, אבל לא העבירו ולימדו את התורה לאחרים. וזה מה שרבי עקיבא אומר להם, עיניהם הייתה צרה בתורתם, הם שמרו והתקמצנו. כמו שההפך ממה שכתוב בפרקי אבות, אל תחזק טובה לעצמך, אל תחזיק את זה לעצמך, הם החזיקו את זה לעצמם, וכל הזמן הם מונחים בשטייגן, בהתעלות של התורה בעצמם, אבל לא חשבו על זה ולא התעסקו עם ללמד את זה לאחרים. וזה היה טעות טרגית, וזה היה השלכות מאוד קשות. ולמה באמת, בשביל להבין את זה יותר, למה זה באמת ככה? למה זה כזה עונש חמור על, בסך הכל, אדם לא לומד תורה לעצמו ולומד את זה לאחרים, האם זה, איפה פה הפרופורציה, כמו שאנחנו רגילים היום לשמוע את הטענות מהסוג הזה. הסבר הדברים, ראיתי פעם, שבעצם יש גמרא במסכת סוכה אומרת, על הפסוקי אשת חיל המפורסמים במשלי, אז כתוב ככה, כתוב שלמה המלך אומר במשלי, איך כתוב? תורת חסד על לשונה. ושואלת הגמרא, מה זה תורת חסד על לשונה? וכי יש תורה שאינה של חסד? אומרת הגמרא, כן, יש תורה של חסד ותורה שאינה של חסד. מה ההבדל? אז שתי אופנים מסבירה הגמרא. אופן אחד זה תורה שלשמה וזה תורה שלא לשמה. תורה שחסד היא תורה שלשמה, ושאינה לשמה היא תורה שאינה של חסד. אופן נוסף אומרת הגמרא, תורה של חסד זה תורה שמלמדים אותה לאחרים. תורה שאינה של חסד היא תורה שלומדים אותה לעצמם ולא מלמדים אותה לאחרים. ומכאן אנחנו יכולים להבין מה המשמעות והחשיבות של ללמד לאחרים. בעצם, תורה שאינה של אחרים היא אינה של חסד. העולם, כתוב בגמרא, אנחנו יודעים, עולם חסד ייבנה. התורה, העולם נבנה רק על חסד. וחס וחלילה, אם משתמשים בתורה לא באופן שחסד, חס ושלום זה יכול לעורר דינים. ולכן החשיבות הקריטית והחשובה ביותר הוא שלימוד התורה יהיה באופן של חסד, שלא יעורר דינים עליו וקטרוג על עם ישראל, כמו שהגמרא אומרת, מסכת ברכות על הפסוק, חרב על הבדים, אז אומרת הגמרא, שחרב על שונאיהם של ישראל, שלומדים בד בבד, ולא לומדים עם אחרים, אז חס ושלום מביא קטרוג על עם ישראל. כי הצורה והאופן של לימוד תורה שהוא מגן באמת, כמו שאומרים, תורה מגנה ומצלה, היום רגילים תמיד לומר, התורה היא מגינה. את צריך לדעת, תורה כשלעצמה, כשלומדים אותה לבד, לאו דווקא שהיא המגינה. התורה באופן, לימוד התורה באופן שהיא מגינה באמת על עם ישראל, זה רק באופן שנעשה כשכל הלומד הוא גם מלמד אחרים, וגם מאפשר שעוד תלמידים, כמו שחז"ל אומרים, ושיננת לבניך, אילו התלמידים, אדם צריך לדאוג לא רק לעצמו, אלא רק לעורר תלמידים. וזו המשמעות הפנימית של להזהיר גדולים על הקטנים. גדולים וקטנים לא רק במובן שבגיל, אלא בידע, בהבנה. הגדולים, יהודי, שיש לו ידע אפילו, הכל יחסי. עכשיו, ביחס ליהודי אחר אתה גדול, כי אתה למדת משהו, אתה יודע משהו. אתה מחויב והכרחי שתלמד אותו לאחרים. לכן, ושיננת לבניך זה לא רק הבנים שאתה מחויב ללמד אותם. כל יהודי מחויב, אילו התלמידים. ידוע השאלה שנשאלת, הרי אם הם כבר תלמידים, זאת אומרת שכבר לימדתי אותם. ואם לא לימדתי אותם זה עוד התלמידים, אלא הפירוש הוא, כפי שידוע, הסבר, נראה לי הקובץ שיעורים. רבי אלחנן וסרמן מסביר את זה שהכוונה, ושיננת לבניך כדי שיהיו תלמידים. ושיננתם, אתה צריך לדאוג שיהיו לך תלמידים. זה החובה של התורה. וכאן אנחנו מבינים אולי את עומק הנושא של מיתת תלמידי רבי עקיבא, כמה זה קריטי וחשוב. תראו איזה אסון ואיזה קטסטרופה קרה, בגלל שרק למדו תורה, היו בסדר, אבל למדו תורה לעצמם, לא לידו את התורה לאחרים. וזה גם כן, יכול להיות הסבר גם כן למשהו מאוד מעניין שאנחנו מוצאים, לגבי מותו הטרגי, לא רק של תלמידי רבי עקיבא, גם רבי עקיבא עצמו, נפטר מן העולם בצורה, כידוע, טרגית וקשה ביותר. היה אחד מ10 הרגי מלכות. והגמרא מספרת שלגבי פטירתו זה היה באופן כזה שגזרה מלכות רומי שלא לעסוק בתורה, ומצא אותו תלמיד, פפוס בן יהודה, ראה אותו מקהיל קהילות ברבים, למד תורה. שאל אותו, אתה לא מפחד להסתכן?
והוא אמר לו את המשל המפורסם מהשועל והדגים. אמר לו, היה שועל אחד שהסתובב על שפת הנהר, וראה דגים שרצים ובורחים בבעלה, ושאל אותם, למה אתם בורחים? אמרו לו, מפני רשתות של הדייגים שרוצים לתפוס אותנו. אמר להם השועל, בואו, יש לי פתרון בשבילכם, בואו, תעלו אליי, אצלי, ונדור ביחד, כמו שדרו אבותינו ביחד. ויהיה הכל בסדר, אין לך מה לדאוג. אמרו לו הדגים, אתה, השועל, שומרים עליך שאתה פיקח שבחיות, אתה טיפש שבחיות. אמרו, אם במקום חיותנו אנחנו מפחדים, שזה הים, אז מקום מיטתנו ביבשה, ודאי, על אחד כמה וכמה. בים, לפחות זה המקום שאנחנו זה המקום חיותנו, מקור חיותנו. שם אנחנו בסכנה, אבל אם אנחנו נצא מהים, אנחנו ודאי נמות. וזה אמר רבי עקיבא כמשל על התורה גם כן. התורה נמשלת, כי הם חיינו ואורך ימינו. בלי התורה, אז ודאי שאנחנו בסכנה. אין לנו מקור קיום וחיות. אז נכון שהלימוד תורה במצב הזה היה מהווה סכנה, אבל זה סכנה לא ודאית, לעומת אי הלימוד תורה שזה סכנה ודאית. פה אנחנו רואים דבר מעניין. כל המפרשים שואלים, ללמוד תורה אני מבין. רבי עקיבא מדבר על התורה כמקור החיים, אבל פה רבי עקיבא לא רק למד לעצמו, הוא הקיל קהילות ברבים, הוא פשוט סיכן את עצמו בצורה הכי מסוכנת שיכול להיות. אם היה לומד תורה לעצמו מילא, פחות סיכוי שיתפסו אותה, אבל כשאתה לומד תורה ברבים, סיכוי שיתפסו אותך מאוד גדול. איך רבי עקיבא נכנס לעצמו לסכנה? הרי לימוד תורה זה לא אחד מהשלושה הדברים שחייבים להרג ולעבור, ובפרט שפה הוא לא רק למד תורה, אלא גם לימד אחרים. מה היה פה העניין? אנחנו יודעים שרבי עקיבא, שתפסו אותו אחר כך, הוציאו אותו, סרקו את סרקו מהסרקות של ברזל, והוא היה קרא קריאת שמע, והעריך באחד ושאלו אותו תלמידיו עד כאן, אמר להם, כל ימה הייתי מצטער, מתי יבוא לידי וקיימנה, מתי אני אגיע למצב של לקיים את המצווה של מסירות נפש, שכתוב, ואהבת את השם יקרא בכל נפשך, אפילו נותן לנפשך, עכשיו שהגיע לידי לא יקיימנה, ולכן קרא, ועוד יצא נפשו באחד, ואמרו לו, יצא בת, כלומר, אשריך רבי עקיבא, שיצא נפשו באחד. וההסבר הדברים יכול להיות, שרבי עקיבא באמת, ראה פה איזשהו סגירת מעגל ותיקון, למשהו שהוא הרגיש שהוא לוקח על עצמו כאשמה. רבי עקיבא, על זה שכל תלמידיו מתו בעקבות זה שלא לימדו אחרים, רבי עקיבא הרגיש שהוא לא מספיק החדיר להם את הערך של ללמד תורה לאחרים. הוא לא מספיק הסביר להם את החשיבות של אהבת רעך כמוך, אבל את הערך של ללמד תורה, לא רק ללמוד לעצמך, זה פחות נתן דגש לזה, ולכן רבי עקיבא ראה את התיקון של לעשות את זה על ידי זה של ללמד תורה, להרגיש לכולם כמה החשיבות של ללמד תורה עד כדי מסירות נפש, גם אם זה כרוך בסכנת חיים. ולכן הוא לא ויתר ונתן דוגמה חיה, מה זה חשיבות, לא רק ללמוד לעצמך, ללמד לאחרים. ועל זה הוא באמת מסר את נפשו. ועל זה הוא אומר לי, מתי יבוא לידי וקיימנה, הוא קיים את העניין של מסירות נפש, בעקבות, בהקשר של לא רק, בהקשר של ללמד תורה לאחרים. כאן אנחנו מבינים עד כמה החשיבות. ולכן כשאנחנו מדברים על ערך לימוד התורה, אי אפשר להפריד אותה מערך של ללמד תורה. ואני מתוודא, לפעמים זה קורה, אולי זה הלקח שצריכים לקחת מהנושא הזה, הסיפור הזה. יוצא, אני מאמין שלהרבה מכם זה גם יוצא לפעמים להתקל בתופעה כזאת. נוסעים לפעמים במונית, או אתה בא במגע עם איזה איש מקצוע, או איש שנותן לך שירות, ולפעמים, בעיקר אולי בגלל החזות החיצונית, שנראה כמו רב, ושואל אותך, יש לך, תגיד דבר תורה, או לפעמים, תגיד חידוש. והרבה פעמים, הוא חושב לעצמו, טוב, נעשה לו טובה, נגיד לו איזה משהו, נזכר. והאמת היא שצריך להיות הגישה אחרת לגמרי, אתה לא עושה לו טובה, אתה עושה לעצמך טובה, אתה בעצם מקיים את הייעוד שלך, כי לכך נוצרת. אדם נוצר לא בשביל ללמוד תורה, אלא בשביל בעיקר ללמוד על מנת ללמד. אדם לעמל יולד, לעמל ללמוד על מנת ללמד, ולכן אל תחכה שמישהו יבקש בך, תן לי חידוש, תן לי דבר תורה. יש לך הזדמנות, כמובן, צריך לעשות בדרכי נועם, לא להכביד, לא להיות כבד על אנשים, אבל בצורה נעימה, כל הזדמנות שיש לנו. נוסע במונית, נוסע באיזשהו נפגש עם בן אדם, תן לו משהו שלמדת, ראית משהו מעניין, דבר שהלהיב אותך,
אל תשמור את זה לעצמך, אל תחזיק טובה לעצמך. את כל הטובות האלה, תורה, אין טוב אלא תורה, אלא תשמור את זה, תעביר את זה הלאה. ובזכות זה שאנחנו מעבירים את התורה הלאה, לומדים את התורה הלאה, נזכה בעזרת השם גם כן לתיקון הגדול של אותו חטא ואותו עוון, ונזכה גם כן, בעזרת השם, לחיבור של כלל ישראל ביחד, על ידי הלימוד התורה. נזכה, כמו שכתוב, שהקדוש ברוך הוא יזכן אותנו, נזכה ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות, ולקיים את כל דברי תלמודך באהבה, אמן כן יהי רצון.